שמחנו הבוקר עם עם ישראל והמשפחות השכולות לשמוע על כך שהפרקליטות הצבאית מגישה ערעור על פסק הדין המסוכן שפסק בית הדין לפני כחודש. כזכור, בית הדין פסק בסך הכל אישום של הריגה למחבל שאחי אליאב זיכרונו לברכה נלחם איתו ונהרג בעת עצירת הפיגוע שניסה המחבל לבצע. אליאב היה בדרכו מהמילואים, זיהה את המחבל שרץ עם סכין שלופה לעבר האזרחים, חתר למגע וירה במחבל. במהלך הקרב השתתפו גם החיילים בלחימה, ואליאב נפגע מאחד הכדורים ונהרג. לצערי, אנו האזרחי והצבא נלחמים בטרור, אך בית הדין מונחה להתייחס לטרור כאירועים פליליים, ולא מונחה על ידי המחוקק לדון בדיני המלחמה, ובעצם כך לפגוע ביכולת ממשית למלחמה בטרור. בשורה הזו שאנו רואים שהפרקליטות הצבאית מערערת על פסק הדין המסוכן, ודורשת כבכל פיגוע אישום ברצח, מוכיחה שצהל האהוב והחזק שלנו נלחם בכל כוחו, בכל החזיתות, למלחמה בטרור. על כך שמחתנו, ושמחה זו אינה שמחה פרטית, אלא שמחה היא שמחה לאומית. בעזרת השם, אנו מקווים שבלחימה כזו, בחזית המשפטית ובחזית הצבאית, עם ישראל ימשיך לנצח את הטרור, ואנו סמוכים, בטוחים ומתפללים שחיזוק ההרתעה יגרום לניצחון ולפחות משפחות שיצטרפו למשפחת השכול. תודה רבה.